שלום וברכה מוריי ורבותיי, יום חמישי היום של שלום הבית שלנו, ואחד מהכללים בחינוך הילדים, אחד מהכללים החזקים, האיתנים ביותר הוא שלא מתערבים במריבות של ילדים. במילים אחרות, אם הילד שלך רב עם אחיו הקטן או הגדול, אתה אף פעם לא באמת יודע מי צודק. תמיד אתה נכנס באמצע המריבה, ומי שבוחר יותר או מי שמלשין יותר, אתה חושב שהוא הצודק והצדיק. אם ילדים לא רבים, במקרים הגרועים ביותר, אומרים לילדים, אבא מוכן להיות שופט, ספרו לי כל אחד את צידו, ויחד אם תקבלו את דבר המשפט, הוא יפסוק לכם להלכה ולמעשה. אבל בשום פנים ואופן לא מתערבים באמצע מריבה ומנסים להביע דעה. כי אתה תמיד מגיע באמצע המלחמה, ותמיד יש את הילד החכם והפיקח, שיודע לצבות, יודע לעקוץ ולברוח ולהיראות הנרדף ולא הרודף. זה כל כך נכון גם בחיי הנישואין. כאשר מגיעים בני זוג, שבשעה קשה זו הם ממש כמו שני ילדים קטנים, וכל אחד מספר על העוולות של בן הזוג, אין מקום להיכנס, לחדור ולנסות להבין מי צודק ומי לא. כי כל אחד בגרסתו, כל אחד בדבריו, וכל אחד בפרשנות שהוא נותן למעשיו, צודק במעט האחוזים. ישנן שתי אופציות. האופציה הראשונה והטובה ביותר היא להתעלם מכל מה שהיה בעבר, לפתוח דף חדש וללמוד יחד איך מתנהגים מכאן ולהבא. והאפשרות השנייה היא למי שבכל זאת רוצה או רוצה לדעת מי צודק, הבעל או האישה, כי רק בצורה כזו מוכנים לשמוע את כבוד הוריו או היועץ וכדי להתקדם הלאה, פשוט לומר לבני הזוג, תאמו ביניכם את הגרסאות ורק לאחר מכן בואו אליי. כלומר, אל תבואו אליי עם גרסאות שונות שאני צריך להיות החוקר המשטרתי שיגלה מי דובר אמת ומי משקר, אלא תאמו ביניכם את הגרסאות, תביאו אותם כתובות על דף אחד, ולאחר מכן אני אחליט מי מכם צדק ומי להבא לא יורשה לעשות את אותו מעשה. נבירה חיצונית ביחסיהם המוזרים של בני הזוג, במקרה זה המתנהגים כמו ילדים קטנים, כמוה כאיבוד זמן ואפילו תוצאה טובה לא יכולה לצאת לדבר שכזה. או שמתעלמים מהעבר ומתקדמים לגבי העתיד, או שדנים יחד ונותנים לבני הזוג להחליט מה קרה שם באמת לאחר ויכוחים פנימיים ביניהם, ולהגיע לנו עם התוצאה של ההיסטוריה הנכונה, ורק בצורה כזו זוכים יחד להשכין שלום ולזכות לבית של אהבה ואחווה ושלום ורעות. ברוכים תהיו.